אחי! היה משוגע. יש מסוב או מה שמך? רפאל. רפאל, היום יש לך אתגר כזה ככה. אני מוריד לך או את הגבה או את השיער, ואתה מקבל סיוב בגלגל הכסף. אתה מוכן לזה? תפסתי כאן. מה אנחנו מורידים? שיער, כמובן. את השיער. אוקיי, אתה יודע שזה יעלה לרשתות החברתיות ואתה מסכים לזה? כן. יפה מאוד. אז אח שלי, קודם כל תביא לי בבקשה את המכונה. איפה? רגע, המכונה אצלי. המכונה אצלי, אח שלי. יאללה, אתה מוכן? יאללה. אחי. היה משוגע, יו. חבר'ה, מה שקורה פה, פיזדץ, פיזדץ. איך אתה מרגיש? אם יוצא לי 10, אני דוקר פה מישהו. אני מסכימה איתך לגמרי. אני יכול להוריד, אני טיפה? לא. ואמא שלך? לא, לא, לא. אח שלי, תן לי ברות, אני ספר, תן לי. לא, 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 אתה חולה. עושה טובה. תודה רבה. חבר'ה, נראה לכם מפגר, אבל תעשה לו כמו שצריך, אל תשאיר לו שיער בכלל. אחי, היית עושה לי אבטר ונותן לי שיער. וואי וואי וואי, בחיים לא ראיתי כזה ניצול. אחי, זה ניצול לרעה. מה אתה אומר? וואלה יפה, אבל ניצול לרעה. אחו שרמוטה. יואו, חבר'ה. כמה כתב שלנו אתם? רגע, רגע, שקט, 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 לא להפריע. חבר'ה, אל תפריעו. יאללה, אח שלי. זהו, נראה לי, זהו. מאחורה, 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 יש לו גם מאחורה. הנה, פה יש, איפה? מאחורה. הנה, פה, כן, עוד טיפה, מעולה, מעולה, מעולה. יאללה, ניתן לו, שייצא יפה. יאללה. רגע, מה זה יפה? מה קורה עם פירות? שירש קרבי. אח שלי, מזל טוב. אח שלי, אתה מוכן עכשיו? אני מוכן. אתה מוכן לגלגל? אני מוכן. תן אותה. אני מסובב? אתה מסובב. רגע, כמה הוא מקבל? סתם, סתם, סתם. יאללה, כמה יצא? כמה יצא? עשר. כמה יצא? מאה! מה ששם? מאה! יפה מאוד! רגע, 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 אח שלי. נשמה שלי, חברים, חברים, נראה לי דפקתי את המערכת, אני חייל. הייתי עושה את זה בכל מקרה. קיבלתי גם תספורת בחינם וגם מהשקל. מה מצב אנשים? ברוכים הבאים לסרטון חדש ומטורף, כמו שאתם רגילים לתוכן שלי. היום אנחנו לא עושים את התוכן הרגיל, יש לנו סרטון מטורף בשבילכם, ואתם כמובן, כל מה שצריך ממכם זה רק הלייק המלכותי שלכם, וכמובן רישום לערוץ אם אתם רוצים לקבל עוד יותר תוכן מטורף כזה הביתה. אז חברים, בזמן הפתיח, שימו את הלייק המלכותי. ותרשמו איזה משהו בתגובות בשביל סיובצ'קה. אני אוהב אתכם חברים, בואו נתחיל בסרטון המטורף הזה, בנג!